המדרגה הגדולה של ארץ ישראל. לכן הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לך מארצך, מעולתך ובית אביך, אל הארץ אשר אראך, כשתגיע לארץ ישראל, שם הפעולה שאתה עושה, יהיו בעוצמה כפולה המכופלת. בעוצמה כפולה המכופלת. זה דווקא דבר קטן של ארץ ישראל. גם כשאברהם מגיע לארץ, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בהתחלה אמר לו לזרעך אתן את הארץ הזאת. אומר לו, דע לך, זאת הארץ אני מבטיח לך. אבל זה לא נגמר בזה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, שמה עיניך, רואה ימה וצפונה, תימנה ומזרחה, רואה בעיניך. כן, תסתכל, כל מה שאתה רואה, כי את כל האנשים אתה רואה, לך את כל הדרך. ואחר כך עוד פעם, ברית בלב התרים. הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, מן העם מצרים, עד הנער ולא מן העם כל פרשה, תלך לך, עוסקת בענייני ארץ ישראל. למה אני מזכיר את ארץ ישראל? אנחנו השנה שנת שמיטה. וישנם הרבה הלכות שקשורות לשנת שמיטה. דיברנו כבר פעם אחת לכל שנת שמיטה, ועכשיו אנחנו נדבר עליהן פעם נוספת. אנחנו נזכיר כמה וכמה הלכות שקשורות לא לחקלאים. חקלאים באמת זה לא שיעור אחד, זה כמה וכמה שיעורים, גם לבית זה לא שיעור אחד. אנחנו נעסוק היום בהלכות שקשורות לענייני מה מותר לקנות, מה צריך לקנות, איזה פירות לקנות. יבול נוכרי, יותר מכירה, יבול ערבה, יבול חול. מה הסדר הדברים? זו השאלה שאנחנו נעסוק בה היום. ובעזר השם, אולי בשבוע הבא נעסוק בהלכות שקשורות לגינה של האדם שיש לו בבית. נראה לפי הזמן שיהיה לנו. למה הדבר הזה כל כך חשוב? כי באמת, תנו לכם, שמירת שמיטה היא מעלה גדולה. אני אספר לכם מה נעשה. הרב כתב, יש לרב ספר בהלכות שמיטה. מאמר בהלכות שמיטה. שם הרב כותב דבר מעניין. הוא אומר, יש חכם אחד, קוראים לו אסמה. אסמה זה הכי תיבות, ספר מאירת עיניים. חכם גדול. חכם גדול כותב, אנחנו בשנת שמיטה, באמת שמיטה מדי רבנה, לא מדי אורייתא. כמעט למה? כיוון שאין כל יושבי ארץ ישראל עליה. אין כל יושבי עליה. אם כל יושבי היו עליה, אז היה מדאורייתא. או אפילו רוב יושבי. מכיוון שלא כל יושבי עליה, זה רק מדרבנן. זה אומר אסמה, אנחנו יודעים שבשנת שמיטה יש הבטחה. הבטחה אלוקית שאומרת, כי תאמר, אקרא לכם את הלשון, כתוב מפורש, אקרא לכם. כי תאמר, מה נאכל בשנה השביעית? אין לא נזרע ולא נוסף את תבואתנו. אומר הקדוש ברוך הוא, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשיתי את התבואה שלוש שנים, וזרעתם את השנה השמינית ואכלתם. בקיצור, אתה זורע בשנה השישית, אתה מקבל פי שלוש לשנה השישית, לשביעית ולשמינית. הרב כותב, אסמה כותב, הברכה הזאת שהתורה מצווה, מבטיחה לנו זה כשיש שמיטה מדאורייתא. כשהתורה אומרת לך, תשמור שמיטה, אז היא גם אומרת לך, אני מבטיח לך הקדוש ברוך הוא, תקבל פי שלוש ברכה. אנחנו פה לצערנו, עוד לא כל רוב עם ישראל פה. אנחנו על הגבול, עוד בעת, עוד כמה עולים וזה יהיה. ממש על הגבול. אבל, אז דרבנן, יש הרבה הלכות שנגזרות מזה, נדבר בהם ההמשך. אומר אסמה, אם זה מדרבנן, אין תבטחה של הקדוש ברוך הוא. הרב כותב בספרו, אסמה אמר את מה שאמר, אבל המציאות מוכיחה שיש ברכה כפולה ומשולשת. כך הרב כותב. יש הרבה סיפורים, אני שמעתי על הרב עצמו, שהדריך אנשים לשמור שמיטה וראו ברכה, אבל חיפשתי לכם סיפור אחד. מצאתי, משמיטה שעברה. אני ביקשתי רשות לספר את הסיפור הזה עם השם, אני מספר לכם אותו עם השם. יש יהודי אחד, קוראים לו אריאל בן שטרית, יש לו כרם ביצהר. שנה שעברה הוא החליט, שמיטה שעברה הוא החליט, הוא שומר שמיטה.
אבל בשמיטה, אתם יודעים, יש בעיה. בקרבים זה הכי קשה. למה? כי התורה אומרת מפורש. שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. אני מניח שלא כולכם חקלאים, וגם אני לא, אבל אני יודע שכרם, אם רוצים לקבל פירות טובים, צריכים לזמור אותו. חייבים לזמור אותו. ככה זה. אם תזמור אותו, מה יקרה? אתה תקבל עודף פירות, ואז הענבים הם לא באיכות, והיין הוא דלוח. אתה רוצה יין טוב, אתה זומר אותו, יוצאים מעט ענבים, יוצא יין טוב, איכותי, התורה אומרת, אתה רוצה יין טוב, אתה רוצה לשמור שמיטה, שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. זמירה זאת מלאכה מדאורייתא. אבל מה לעשות שהקטיף הוא בתקופה הזאת? אתה לא יכול לזמור לפני הקטיף. אתה חייב לחכות. קיצור, הזמירה יוצאת עכשיו, בתקופה הזאת פחות או יותר, אולי טיפה יותר, אולי טיפה אחר, זה בתוך שמיטה. אמרו לו, כרמך לא תזמור, אומר, אני החלטתי לשמור שמיטה, אני לא זומר. אמרו, אתה עשה? לנסר את העץ, אמר לו הרב דודקביץ', הרב של היצהר, ככה אתה מותר לך. סיפר העובד שלו, אומר, באותה שנה, יצאו לו פי שלוש פירות. אז הוא פחד שאם זה פי שלוש פירות, זה לא באיכות. עשה מזה יין. כן. עשה מזה יין. יצא לו יין שזכה וכתף את כל הפרסים באותה שנה. פי שלוש איכות. בא מישהו לקנות את היין, קנה את זה בפי שלוש מחיר. ממש כמו שכתוב, עשה את התשובה לשלוש השנים. אבל פה עשה לו שלוש, כפול שלוש, כפול שלוש. פי שלוש בכמות, במקום חמש טון, 15 טון, לדונם. במקום שיהיה לו איכות רגילה, יהיה לו איכות פי שלוש, זכה בפרסים, ובמקום מחיר פי שלוש. מה שרגיל למכור בשקלים, מחר אותם בדולרים. לספר מה זה, הרב היה אומר, זה כששמיטה מדי רבנן. כשתהיה שמיטה מדאורייתא, תראה בחוש מה זה ברכת השמיטה. ולהפך, להפך, יש, התורה אומרת בפרשת בחוקותיי, אם לא תשמרו חטיל השמיטה, התורה אומרת, אז תרצה ארץ שבתותיה. יש חשבון, רש"י עושה חשבון שמה, ובחוקותיי ועושה חשבון אומר, עם ישראל היה בארץ ישראל כמה שנים. מיציאת מצרים, מכניסה לארץ, עד בניין הבית היה 440 שנה, מבניין הבית עד חורבן הבית 420 שנה, 860 שנה. מתוך 860 שנה, עם ישראל 463 שנה לא שמר שמיטה. עושה רש"י חשבון, אומר ב-463 שנה, 436 שנה, יש לך בדיוק 69 שמיטין ויובלות. רש"י מחשב, בדיוק. בכל 100 שנה יש לך 14 שמיטין ושני יובלות. 436 שנה, יש לך כמה? 69 שמיטין ויובלות. אומר, השנה האחרונה הייתה שנת שמיטה, בדיוק כשסיימו 70 שנים של שמיטה שלא שמרו, יצאו לגלות, לבדיוק 70 שנה. אז תרצה הארץ את שבתותיה. זה כל כך מדויק, גם לברכה וגם להפך שלו, שזה ממש מצווה שיש בה עניין מיוחד ללמוד אותה. הרב תמיד היה אומר, אתה לומד ללכות שמיטה, הנה עכשיו אנחנו לומדים ללכות שמיטה, מה קורה? אנחנו לא עובדים בקרקע, זה יוצר כוח, מלאכים, שעוזרים אחר כך לשמירת שמיטה. אז אנחנו ננסה בזמן שישאר לנו עכשיו, התחלנו עכשיו, לעבור כמה הלכות שקשורות ללכות שמיטה. קודם כל, יש מלאכות שהן מדאורייתא. מה זה מלאכות שהן מדאורייתא? כתובה מפורש. שדך לא תזרע, זריעה זה דאורייתא. יש אומרים גם נטיעה זה דאורייתא, סביר. כרמך לא תזמור, אמרנו, זמירה דיברנו. את ספיח קצירך לא תקצור. מה פירוש? אל תקצור כמו שקוצרים, אבל נניח
אנחנו נלמד עוד מעט שמותר לאדם לקטוף בשביל לאכול. אז מה זה לא תקצור? הרי איך אתה כותף? אתה רוצה להניח, יש לך גינה. ותכף נראה שמותר לאדם לקטוף מהגינה שלו פירות, ירקות, לא כל דבר. תכף נראה מה מותר. איך הוא כותף? אדם יש לו עץ פירות. הוא רוצה לקטוף. מה, עשו לקטוף? מותר. רק מה? אל תקטוף כמו מי שממלא את המחסן. כתוף בשביל לאכול, לך, למשפחה שלך, לסעודה אחת, לשלוש סעודות, זה מותר לך. אבל לעשות כתיף במקום בה, זה לא. כן? נגיע להשקיה. השקיה מותרת רק בשביל לאוקמה ולא לעברויה. מה הפירוש? אם לא תשקה, ימות העץ, התורה לא רצתה שהאדמה תהיה, המדינה תהיה שממה בשנה אחת. לא זה. המטרה שעדיין יזכור שהארץ היא מתנת הקדוש ברוך הוא. מותר לאדם להשקות בשביל לקיים את העץ. זה נקרא לאוקמה בארמית. אבל לא בשביל לפתח אותו. השקעה שצריך מותר. אבל נניח לדשן, גם כן. דישון שהוא הכרחי לקיום מותר. לפתח, אסור. וכן כל הדברים האלה. אוקיי. ואת אינבן לזריחה לא תבצור על המלאכות שאסורות מהתורה. יש אומרים שגם חרישה אסורה מהתורה. יש הרב עליו השלום מביא בספרו דבר מעניין. אתם זוכרים את הביטוי שכתוב בתורה, כי תבואו לארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם. מה זה שבת להשם? הפשט הוא שביתה. אתה, כמו שבשבת אתה לא עושה 39 מלאכות, כך בשנת שמיטה אתה לא עושה 4 מלאכות או 6 מלאכות. כן? אבל בשבת, כולם יודעים שזה חוץ מהאיסור מלאכה של שבת, יש בשבת גם קדושה יתרה, נכון? שבת, אתה עושה קידוש, קידוש, קדושת שבת, נכון? אומר הרב בן איש חי בספרו סוד ישרים, שבשנת שמיטה יש קדושה מיוחדת. כל כך קדושה מיוחדת, כמו חול המועד, כמו שבחול המועד סוכות, אתה לא אומר תיקון רחל רק תיקון לאה, אומר כל שנת שמיטה, דווקא בארץ ישראל, אומרים רק תיקון לאה ולא אומרים תיקון רחל. גם בכוונות יש שינוי בין, אתה עושה כוונות מיוחדות בשנת שמיטה. כוונות מיוחדות. כך כתוב שם שני תשובות על פי הסוד וסוד ישרים להבין, שמה שכתוב שבת להשם, זה לא רק שביתה, אלא יש בה בשנה הזאת קדושה עילאית. קדושה מיוחדת. התפילות לא אותן תפילות. הארת הפנים של הקדוש ברוך הוא הרבה יותר הארה. זה נקרא הפנים ולא... כאילו יש הארה מיוחדת. מי שרצה להסתכל שם בסוד ישרים, תשובה י' א'. אז אמרנו שדבר על ההלכות, נזכיר את ההלכות שקשורות כאן לשנת שמיטה. הרב היה אומר, קודם כל, יש... מדרגות, שש מדרגות, תזכרו מה טוב, תרשמו גם טוב, אם לא יהיה לכם בדף. מה הדבר הכי ראוי בשנת שמיטה לעשות? הרב היה אומר שהדבר הכי טוב, הכי ראוי בשנת שמיטה, זה ירקות שגדלים בחממה. למה אני מדבר על ירקות? למה לא מדבר אתכם על פירות עכשיו? כי עכשיו אנחנו נמצאים בחודש חשוון. פירות, תזכרו טוב, הכלל של פירות, מה נקרא פרי שביעית? פרי שחנת בשנה השביעית. מה זה נקרא חנת? מה פירוש המילה חנתה? חנתה זה כמו חנות, פירוש. בדרך כלל כל פרי, איך הוא גדל? קודם כל יש פרח, נכון? הפרח הזה מקבל אבקה, אבק. כשהפרח מקבל את האבקה, העלים של הפרח נושרים, ויש איזה פרי קטן, שגודל, גודל, גדל, ואז הוא מגיע לסיוע, מחליף צבר, אתה כותף אותו. כשהפרי הוא קטן, זה נקרא חנתה. תזכרו. יש פרי קטן, זה נקרא חנתה. יש הגדרות שונות, אבל זה פחות יותר הגדרה של חנתה. אם פרי חנת בשנה שישית, הוא נקרא פרי שישית. נניח יש לך עכשיו אפרסק על העץ,
אם הוא התחיל את הגידול, הוא כבר הכנת בשנה שישית, למרות שעכשיו שנה שמיטה, הוא לא נקרא פרי שנת שביטה. הוא נקרא פרי של שנה שישית. אתה יכול לקטוף אותו, אתה יכול להרוז אותו, אתה יכול למכור אותו. אפילו עכשיו, חודש חשוון, יש לך על העץ פירות. הפירות האלה חנתו בשנה שישית, והיום כל הפירות שיש על העץ הם חנתו בשנה שישית. אם הם חנתו בשנה שישית, אתה מחשיב אותם כפירות שישית, ואין בהם שום איסור. נכון, אתה לא חשב לחנות, אתה קונה פירות, אין לך מה לחשוש. כל הפירות שיש היום בשוק, כמעט, תכף נדבר, בוא נאמר, רוב הפירות שיש היום בשוק, הם פירות שישית. למרות שאתה קונה אותם בשביעית, וקוטפים אותם בשביעית, הם פירות שישית. כי הכלל בכל הפירות, כמעט, זה חנתה. יש פירות אחרים, זיתים וענבים, זה שליש גידול. גם בזיתים וענבים, שליש גידולם עכשיו שיש מה שיש היום, זה כבר היה בשישית, אז אם קוטפים עכשיו זיתים וענבים, זה נקרא פירות שישית, אין בהם שום דיני שמיטה. אתרוג, יש אומרים גם לימון, יש גם אומרים גם פרי אדר, זה הולכים אחר לכיתה. לכן יש מהדרין בפירות הדר לנהוג בהם קדושת שביעית, כיוון שבהם הולכים אחר לכיתה. אנחנו נעסוק בכל השיעור הזה רק בירקות, כי עכשיו זאת עיקר השאלה, איך נוהגים בירקות בשנת שמיטה. פירות, נדבר בניסן אם ירצה השם, אם ירצה השם, שיגזור לחיים. עכשיו אנחנו מדברים על ירקות. המעודה ביותר בירקות, הכי מעודה, זה הרב היה אומר, פירות חממה. במיוחד אם זה במצב ממותק, במיוחד אם זה נמצא באזור אשקלון ודרומה. ירקות חממה. למה ירקות חממה? אומר, היה רב בארץ ישראל, קראו לו הרב משקלוב, תלמיד של הגאון מווילנה, בעל בית השולחן. הם עלו לארץ במסירות נפש, ממש במסירות נפש, מאירופה. סבלו סבל נורא, ממש סבל נורא. הוא כתב ספר נקרא פאת השולחן. מה זה פאת השולחן? יש שולחן ארוך, יש השולחן ארוך, פאה, הלכות, שקשורות במיוחד לארץ ישראל, והוא כתב ספר שלם על הנושא הזה, הלכות ארץ ישראל. הם חיו פה ברדיפות נוראיות, במגפות, בפרעות, השם ירחם, ממש איסורים של ארץ ישראל. תוך כדי הוא כותב ספר כל כך מפורט, שם הוא כותב הרב בעל בית השולחן, התורה אמרה, שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. האיסור הוא בשדה ובכרם, לא בבית. אם אדם זורע בבית, הוא לא עובר איסור. התורה דיברה על שדך וכרמך. בתוך הבית אין איסור. מקורו בירושלים. אשר הכל אומר הרב, אנחנו אומרים שהדבר הטוב ביותר שאדם יכול לעשות בשנת שמיטה, זה לקנות ירקות שגדלו בחממות. אם החממות האלה נמצאות בדרום, מה טוב. אפילו לא, במרכז גם טוב. אם זה במצע מנותק וזה רוב החממות, עוד יותר טוב. אבל הוא, על פי השולחן מתיר אפילו אם זה זרוע באדמה. הרב אומר, לא זרוע באדמה. היום רוב החממות גדלות על צינורות, או על עציצים, או על כל מיני דרכים שבהם זה גודל. אומר, זאת האופציה הטובה ביותר. תזכרו. הטוב ביותר, גידול בחממות, במצע מנותק, זה הדבר הטוב ביותר. בירקות כאלה אין קדושת שביעית. דרגה שנייה, אין לך את זה. אין לך ירקות של חממות. הרב היה אומר, ירקות שנזרעו בשישית ונלקטו בשביעית. אני אסביר. זה דבר שיחסים עליו לב. פעם אחת קולטים אותו והוא מובן. איך אמרנו בפירות, פירות עץ, מה שקובע אם זה שישית או שביעית, זה הכנתה, נכון? בירקות, הרמב״ם אומר, מה שקובע אם זה שישית או שביעית זה לקיטה. דהיינו הקטיף.
אם כתבת בשביעית, זה שביעית. כתבת בשישית, זה שישית. כך פוסק הרמב״ם. יש פוסקים אחרים. הרמב״ן, רמב״ן נחמני. הרמב״ן נחמני כותב לו, תלוי בזריעה, מתי זרעת. כך גם פוסק הרש, תלוי בזריעה. החזון איש פסק כמותם. הרב היה אומר, אני פוסק כמו הרמב״ם. הרמב״ם הוא מרא דארעא דישראל. הרמב״ם כותב בית יוסף באבקת רוכל, הוא הפוסק שלנו. במקומות שהשולחן ערוך לא פסק אחרת, אתה לא יודע מה ההלכה, אומר הכלל, הולך לרמב״ם. אם אתה יודע, אם השולחן ערוך פסק, אומר לך, לא, הריף חולק, הראש חולק, הרשב"א חולק, הריטב"א חולק, הר"ן חולק, בסדר, זה משהו אחר. אבל אם השולחן ערוך לא גילה את דעתו, הפוסק שלנו זה הרמב״ם. אומר, הרמב״ם פה פסק, שולחים אחרי לכיתה. אומר הרב, עם זאת, למרות שאני פוסק כמו הרמב״ם, עדיף להשתמש בירקות שנזרעו בשישית ונלקטו בשביעית, מאשר להשתמש בפירות של ערבים, ירקות של ערבים. הרב היה מאוד מאוד מחמיר בירקות של ערבים. הוא היה טוען בזה שזה בעיות קשות מאוד יש עם זה. מה שנקרא יבול נוכרי. הרב היה אומר, זה בעיות על בעיות. מה הבעיות שיש בזה? נדבר בהמשך. אבל בתמצית הוא היה אומר, קודם כל אתה מחזק אותם. הרי כל עניין שביעית זה בא ללמד אותך שלי הארץ. מה, אתה מחזק אותם? אתה קונה מהם, אתה מחזק אותם? איפה הוא קונה מיד עמיתך? תקנה מיד מי שאיתך. והרב היה אומר, הם ידיהם דמים מלאו. אתה מחזק אותם בשנת שמיטה? פעם שמעתי איזה סוחר אחד שאמר לי, שבא עליו איזה סוחר אחד ערבי, אומר לו, תשמע, כבוד הרב, תגיד לי כמה כסף אתה רוצה, תעשו כל שנה שמיטה. אנחנו מרוויחים בשנת שמיטה בשביל כמה שנים. אני אשלם לך, תעשו כל שנה שמיטה. למה כל 7 שנים, כל 5 שנים, כל 4 שנים תעשו שמיטה? אנחנו מפרנסים אותם. אומר הרב, כדי לא לפרנס אותם, במיוחד כשאנחנו רואים עכשיו בימינו כמה שהם ידיהם דמים עליהו, אין להם רחמנות על ילדה קטנה, אין הרחמנות. אנחנו צריכים לעזור להם. אומר, עדיף לקנות מיהודי שזרע בשישית וכתף בשביעית, אף על פי שהרמב"ם פוסק אחרת, כדי שלא נזדקק חלילה לחזק את ידי אויבינו. אמר הרם, אני מצרף לזה את העובדה שהיום שמיטה ידי רבנן, לכן פוסקים כדעת המקיל. אז אם כן, הדעה השנייה אמרנו, הסברה, האופציה השנייה היא ירקות שנזרעו בשישית ונלקטו בשביעית, בצירוף עם יותר מחיר. דרגה שלישית, זה ירקות שנזרעו בערבה. מה הפירוש בערבה? אז הזכרנו בתחילת השיעור שיש גבולות שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו בפרשה. ארץ לעשרה עממים, נכון? כך אומר השם לאברהם, מנהר מצרים עד הנהר הגדול נהר פרת. מה זה נהר מצרים? נילוס, ואדי אל-עריש, איפה זה נהר מצרים? יש לזה דעות שונות. נהר פרת, כל אחד יודע איפה זה. זה כולל את כל עבר הירדן המזרחי. זה הגבולות ההבטחה. מעולם אגב לא התקיימו. לא, עוד לא התקיימו. כשמשה כובש את הארץ, הוא כובש ארץ 7 עממים. ההבטחה היא 10 עממים. הוא כובש רק 7. לא נדון בזה עכשיו. מה שכובש יהושע, זה נקרא גבולות עולי מצרים. איפה זה גבולות עולי מצרים? אז יש הרבה, ברמב״ם כתוב, בגמרא כתוב. הרב היה אומר, עולי מצרים, מבחינתנו, זה עד מעלה הקרבים, מעלה הקרבים הרס"ג אומר, עקבה. עד לשם, עד אילת, היה תחום של תנו של שלמה המלך. זה הקצה הדרומי, ובצד הצפוני, זה בערך טורי המנוס,
יש גבולות שידועים איפה הם עד סוריה. עד שם, משם לשם הייתה גבול, היה גבולות ארץ ישראל. דוד כובש את סוריה, אם כי לא כובש אותה בצורה הנכונה ביותר. זה הגבולות עולי מצרים. פחות אנחנו דנים בגבולות האלה, מכיוון שהגבולות האלה נאמר עליהם קדושה ראשונה, קדשה לשעתה, זאת אומרת, באותה שעה זה נחשב בארץ ישראל, אבל לא קדשה לעתיד לבוא. דיינו, ברגע שהם גלו מן הארץ, פגעה הקדושה. חוזרים בני ישראל אחרי 70 שנה, אמרנו, כנגד 70 שנים של שמיטה שלא שמרו, ושוב מקדשים את הארץ, זה קדושה שנייה נקראת. עליה נאמר, קדשה לשעתה, וקדשה לעתיד לבוא. זאת אומרת, אנחנו היום נמצאים בארץ מכוח קדושה שנייה. כבר היה לנו שיעור אחד, דיברנו לפני שנת שמיטה, שבימינו יש גם קדושה שלישית, אבל אנחנו לא רוצים לדון בזה עכשיו. קדושה שנייה, עד איפה היא הייתה? עד איפה הייתה קדושה שנייה? איפה היה הגבולות שלה? דיינו, בית חשמונאי, ינאי, כל המלכים ששלטו בימי הבית השני, 480 שנה. עד איפה היה גבולם? מאיפה עד איפה? אז אנחנו יודעים למשל שאשקלון הם לא שלטו. יודעים גם כן שעכו הם לא שלטו. אלה היה הגבולות שלהם. פטרה, הם לא שלטו. זאת אומרת, הם לא הגיעו עד אילת, הם הגיעו עד אמצע הנגב באיזה מקום. כל מה שהוא מדרום לקו השליטה של עולי בית שני, הוא נקרא ערבה דרומית, אומר הרב, זאת דרגה שלישית. אם אתה קונה מהערבה הדרומית, שוב הרב אומר, בצירוף עם יותר המחירה, זה עדיף. למה? כי בערבה הדרומית, אומר הרמב״ם, אין איסור ספיחים. דהיינו, ירקות שגדלות שם הן לא נאסרות. אפילו זרעו אותם בשנת שמיטה. לכתחילה כתוב, לא זורעים בשנת שמיטה במקום שכבשו עולי מצרים. אתם שמים לב, יש פה כמה גבולות. גבולות ההבטחה, גבולות עולי מצרים, גבולות עולי בבל. לזכור, תפוס ראש. אז אנחנו עכשיו מדברים על גבולות עולי מצרים שהם קדושה שפגה, אסור לזרוע במקום הזה, אבל אם צמח שם משהו, הוא לא נאסר. אומר הרב, זאת דרגה שלישית. ירקות שמגיעים מהערבה, זאת דרגה שלישית. לעומת זאת, ירקות שמגיעים מרמת הגולן, זה ממש נחשב כיבוש שהיה בימי בית שני, שבבית שני יהודים חיו ברמת הגולן. עד היום יש שם הרבה בתי כנסת, גם לה למשל, אבל נדמה לי שיש שם 32 בתי כנסת שנמצאו ברמת הגולן, עד היום, אולי יש יותר. זאת אומרת, הרבה יהודים גרו ברמת הגולן. ולכן, מה שגדל ברמת הגולן, ראוי להיחשב כמו מקום שנכבש בימי בית שני, אשר כן חל עליו קדושה, וספיחין שם אסורים, וזו דרגה פחות טובה. דרגה רביעית, אומר הרב, ירקות שמגיעות מחוץ לארץ. תזכרו, הדרגה האחרונה, אחרונה, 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 זה ירקות שקולים בערבים פה בארץ ישראל. לצערנו, היום כותבים על זה מהדרין מן המהדרין. הרב היה אומר, זה לא מהדרין ולא מהדרין המהדרין, תכף נגיע גם למה. אבל קודם כל נדבר על ירקות שמגיעים היום מחול. גם היום יש ירקות כאלה שמגיעים או מירדן, או ממקומות אחרים, ממצרים, או ממש מחול, מספרד וכדומה, אין בהם קדושת שביעית. קדושת שביעית חלה רק בארץ ישראל. אין קדושת שביעית בירקות שגדלות בחוץ לארץ. אז זו דרגה אחרת. אנחנו אולי לא מפרנסים את האחים שלנו. התורה אמרה, בחי אחיך עמך, וזה לא אחיך. אבל אלה פירות, ירקות שאין בהם קדושת שביעית, ואם אדם קונה ירקות מהסוג הזה, אין בהם שום חשש בירקות האלה. זה דרגה רביעית. אני אומר אין שום חשש, אבל זה לא מדויק כל כך. כי הרמב״ם כותב, כמו שאמרנו בתחילה, הרב אומר שאנחנו פוסקים כמו הרמב״ם. אומר הרמב״ם,
פירות חול שנכנסו לארץ ישראל לא יהיו נמכרים במידה ובמשקל ובמניין, אלא כפירות הארץ החסרה. מה פירוש החסרה? בעומד, כאילו, כך בערך. לא שוקלים אותם, לא מוכרים אותם כמו שמוכרים בשוק. למה? אומר הרמב״ם, לך תדע להבחין בין פירות ארץ, ירקות ארץ ישראל לירקות חוץ לארץ. מי יכול להבחין? זה עלול לבלבל את האנשים. ואם אתה תביא ירקות חול, אנשים לא יודעים אם זה ירקות חול, או לירקות שגדלו פה באיסור, אין לך ידע. אומר הרמב״ם, על פי הירושלמי בפי תוספתא, שירקות חול אסורים. אם זאת, אומר הרב, עדיף ירקות כאלה מאשר ירקות נוכרי. כי ירקות נוכרי זה הרבה יותר מסובך. מכיוון שכמו שאמרנו קודם, יש בזה ידיכם דמים עליהו, ועוד יש לזה בעיות אחרות. אומר הרב, בגלל ששמיטה בזמן הזה מדי רבנן, אנחנו מקילים בעניין של ירקות נוכרי, אבל זה דרגה רביעית. אז בואו נזכור, דרגה ראשונה זה חממות. זוכרים? זה דרגה ראשונה. זה הדבר הכי, הכי טוב. דרגה שנייה זה ירקות שנזרעו בשישית ונלקטו בשביעית. דרגה שלישית זה יבוא לערבה. דרגה רביעית זה יבול נוכרי מחול, לא מארץ ישראל, לא מעזה ולא מיהודה ושומרון. מה עם דרוזים? רגע, נגיע גם את המחירה. נגיע גם להיתר מחירה. הנה, עכשיו הגענו, זה הדרגה החמישית. היתר מחירה. היתר מחירה, הרב היה אומר, אין ברירה. אנחנו חייבים להזדקק ליתר מחירה. חייבים, אי אפשר בלעדיו. אבל הוא בעייתי. למה הוא בעייתי? כמו שהתורה אומרת על האומות שגרים בארץ ישראל, לא תכרות להם ברית ולא תכונם. אומרת הגמרא, מה זה לא תכונם? הגמרא מסכת עבודה זרה אומרת, לא תיתן להם חניה בקרקע. אומר הרמב״ם, ולמה לא נותנים להם, למה לא מוכרים להם הקרקעות בארץ ישראל? למה לא מוכרים? שאם לא יהיה להם קרקע, ישיבתם, ישיבת הרי. אתה מוכר להם קרקע, אתה הופך את ישיבתם לישיבת קבע. אז אם כן, היה דיון ארוך בזמן הרב קוק, עליו השלום. מותר למכור לגויים, אסור למכור לגויים. מה אמרו לו, אולי כל מה שאסרו גויים, זה רק גויים עובדי עבודה זרה. כמו שהתורה אומרת, על שבעה אומות, כך פסק הרייבד. שמה שהתורה אמרה לו תכונם, זה נאמר על שבעה אומות. אותם שבעה אומות שהיו עובדי עבודה זרה, עליהם התורה אמרה לו תכונם. אבל מי שלא עובד עבודה זרה, הוא אין עליו איסור לתכונם. כך פוסק הרייבד, אבל הרמב״ם לא פוסק ככה. גם הבית יוסף לא פוסק ככה. גם השולחן ערוך לא פוסק ככה. הבית יוסף כתב מפורש. שאיסור לתכונם הוא כולל גם ישמעילים. כן? אז מה תעשה? אנחנו נלך נגד השולחן ערוך, נגד הרמב״ם. איך אפשר ללכת נגד עמודי הוראה בדבר שהוא איסור דאורייתא? מה תעשה עם זה? באמת זה בעיה. זה בעיה. מה לעשות עם זה? חיפשו כל מיני היתרים. אמרו, זה מכירה רק לשעתה, מוכרים את זה רק לשנה. מוכרים רק את העץ עם האדמה שלו. באמת, זה אילוצים שעשו אותם עוד לפני 100 שנה ויותר, כי באמת רצו לאפשר את הקיום של החקלאים בארץ ישראל. זה ממש אילוץ דחוק מאוד, שלא הייתה ברירה, ועשו אותו. והיה זה ויכוח גדול בין הרב קוק לבין הרדב"ז. הרדב"ז אמר לו, מה פתאום? איך אתה יכול לעשות דבר כזה? והחזון איש התנגד, והיה בזה ויכוח. עד היום, הוויכוח אתה יכול לשמוע את ההדים שלו בעולם. אומר הרב, כל ההיתרים שאמרנו מקודם, ערבה דרומית, או אפילו חממות, כולם במחלוקת שנויות. היתר חממות שהזכרנו שהוא היתר הכי טוב, ולכל הדעות בסדר, יש דעות שאומרות שלא בסדר. יש דעות שאומרות שגם זה נקרא שדה. ככה היום עושים שדה עם חממה. יש אומרים, מה, ערבה דרומית זה בסדר? מה, אתה יודע איפה הגבולות? וגם כן, הרי לזרוע שם אסור. וההיתר של זריעה בשישית, זה בסדר? הרמב"ם אומר שלא בסדר.
ולהביא יבול מחול זה בסדר, הרב אומר שלא בסדר. אומר הרב, כל האופציות האלה שהזכרנו מקודם, הם כולם בצירוף אתר מחירה אתה יכול להשתמש בהם. אבל לא בפני עצמו. לא בפני עצמו. כי יש לנו בעיה עם מחירה. יש בעיה למכור אדמות בארץ לגויים. התורה אוסרת, מה לעשות? אתה הולך נגד התורה? אף אחד לא יכול, אפילו לא יוצא משפטי לא יכול לעצור אותך. אין מה לעשות. התורה אומרת אסור, אז אסור. השנה עשו שכלול גדול ביתר המחירה. מה השכלול הגדול? השנה השכלול הוא שלא מכרו את זה ודאי לא לעובדי עבודה זרה, ולא אפילו לא לערבים, יש תושבי הארץ. הרב אורי שרקי, יזכר לטוב, הוא מקדם נוכרים ששומרים שבע מצוות בני נוח. יש מעמד מיוחד. הם לא יהודים, נוכרים, אבל הם אומרים, אנחנו רוצים לא להתגייר עם תרי"ג מצוות, זה כבד עלינו. אנחנו שבע מצוות מוכנים לשמור. וזה התנאי לגר תושב. מה זה גר תושב? גר, לא גר רגיל, גר שמותר לו לשבת בארץ ישראל. לכן קוראים לו גר תושב. מה התנאי? אל תרצח, אל תגנוב, אל תשרוף פחי אשפה, אל תדרוס ילדות. יש כל מיני תנאים. זה התנאי. אל תגנוב חוניות, אל תשקר. יש, כן, יש צבע מצד מנוח, כן? הביאו אחד שעלה מרוסיה, הוא התחיל ללמוד גיור, באמצע הדרך אמר, זה מוצא חן בעיניי, זה יפה, זה כבד עליי. אני לא רוצה להתגייר, אבל שבע מצוות אני רוצה לשמור. כתוב בכסף משנה, שאף על פי שלא מקבלים בדורנו גר תושב, אבל אם הוא בא מעצמו, אתה לא זורק אותו. לזה יותר קל למכור. את כל מחירת הקרקעות שעשו השמיטה, מכרו לאדם הזה. וזה הרבה יותר קל. הוא לא עוין אותנו. הוא באמת שומר שבע מצוות בנוח. הוא באמת הכי קרוב לגר תושב. מה זה גר תושב? גר שמותר לו לשבת בינינו. הוא לא גר לתרי"ג מצוות, אבל זה הגר שמותר לשבת בינינו. זה הגר שעשו לו היתר מכירה. זה כבר הרבה יותר קל. זה היתר המכירה שקיים היום הוא הרבה יותר משוכלל ממה שהיה היתר מכירה פעם. פעם הרי חלק מהקושיות שיקשו היתר מכירה. אין מכירה בלי טאבו. איך אתה עושה מכירה בלי טאבו? לא, זו לא מכירה חוקית. אז כשהרב דרוקמן היה בכנסת, יזכר לטוב, הוא העביר תיקון מיוחד בחוק שאת מכירה שמוכרים בשנת שמיטה, פטורה מרישום בספר הקרקעות, מה שנקרא בטאבו, בקושן. אני אומר, יש הרבה ספקות ביתר מכירה, והלוואי ולא נצטרך אותו. אנחנו כבר קרובים לרגע שכבר אנחנו מגיעים לפה ל-50% ועוד מעט תהיה רוב יושבי עליה. אבל ברוך השם שלאט לאט אנחנו פחות ויותר ויותר מצמצמים את התחולה שלו. לא בכל מקום מכילים אותו, לא משתמשים בו למשל בגינות פרטיות, לא משתמשים בו במקומות מהסוג הזה. אנחנו באמת מצמצמים ככל האפשר את השימוש ביתר המחירה. אבל כמו שאמר הרב, יתר המחירה זה הדבר שהוא אתה אפשר בלעדיו. אם לא היה לך יתר המחירה הוא היה אומר כתוב ששביעית תופסת דמיה. אם אדם מכר פירות שביעית, הכסף קדוש מקדושת שביעית. אם נניח לא היינו עושים את המכירה, והיה בארץ חצי מהחקלאים עובדים בשמיטה. כל הפירות שלהם הם פירות שביעית. כל מה שהם מכרו, הכסף התפס מקדושת שביעית. רוב הכסף במדינה שרץ היה אסור להשתמש בו. אומר הרב, מה תעשה בלי היתר מכירה? אם יש לך היתר מכירה, יש לך, אתה יכול להסתמך על היתר מכירה, לומר שהפירות הן לא פירות שביעית. טוב, נחזור לעניינו עכשיו. עוד נגיע, רגע. תוצר בדין, צריך לדעת, תוצר בדין זה בעיקר מועיל לפירות. אנחנו עוד לא הגענו בכלל למצב של פירות, אנחנו עוסקים בירקות. בירקות אין מציאות כמעט של תוצר בדין, אין צורך בתוצר בדין. לכן יש מה שנקרא אוצר הארץ. אוצר הארץ זה הדבר הכי טוב שיש היום. לקנות ממנו ירקות שהם הולכים בעיקר לפי
רשימה שאמרתי פה עכשיו. הם מביאים ירקות לפי סדר העדיפויות שהזכרתי עכשיו. הדרגה האחרונה, שאמרנו שהיא האופציה האחרונה, אמרנו, נזכיר, הראשונה זה חממות, השנייה זה זריעת שישית, שישית זה הערבה, חמישית זה רביעית חול, חמישית זה יותר מכירה, כשגויים עובדים, כשגויים עובדים, כי כשיהודי עובד, זה לא פה מועיל את המחירה. יותר המחירה מועיל רק כשגוי עושה את, את ארבע המלאכות, השש המלאכות דאורייתא. זריעה, זמירה, קצירה ובצירה. או גם נטייה וחרישה. הדרגה האחרונה, אומר הרב, זה יבול של, יבול של אויבים מעזה או מיהודה ושומרון. למה זה בעיה? יש גמרא במסכת סוכה שאומרת שכשאדם קונה הדסים, אומרת הגמרא, אדם קונה הדס אצל גוי, אומרת הגמרא, אל תקטוף אותו בעצמך. למה אל תקטוף אותו בעצמך? לשון הגמרא, סתם נוכרים גזלני הרתנינו, וקרקע אינה נגזלת. אומרת הגמרא, הגוי הזה שמגדל הדסים, מאיפה יש לו את האדמה הזאת? הוא קנה אותה? ככה אתה חושב? הוא גזל אותה. הרי זה היו אדמות של יהודים. יהודים הרי לא מוכרים קרקעות בארץ ישראל. אז הוא גזל אותה, השתלט עליה. היום אנחנו יודעים בדיוק מה זה. ההשתלטות בנגב, בצפון. רוב הקרקעות שלהם השתלטו עליהם. הם לא שלהם. הכלל הלכתי אומר, אם אדם גוזל, משתלט על קרקע, בשונה מחפץ מטלטלים, במטלטלים, זה הופך להיות שלו. הוא חייב כסף, אבל החפץ שלו. בקרקע זה לא הופך להיות שלו. זאת אומרת, הקרקע, גם אם הגוי השתלט עליה, היא עדיין נחשבת של אותו בעלים. של היהודי. שגזלו את זה ממנו. היא עדיין שלו. הוא מת של יורשיו. הם מתו של הנכדים שלהם. זה לא הופך להיות שלו לרגע. גם אם הוא יתלבש ובנה שם הארמון, זה לא שלו. קרקע לא נגזלת. אומר, אם אתה יהודי הולך וכותף את ההדס מהאדמה, שהגוי אומר שהיא שלו, אתה הופך להיות הגזלן שכותף את זה מהקרקע של יהודי אחר. אל תקטוף. אם הוא כותף ומביא לך, זה כבר מטלטלים. מטלטלים זה כבר נקנה בייאוש ושינוי רשות. אבל אם אתה כותף, אתה הגזלן. אומרת הגמרא במסכת סוכה לגבי הלכות סוכה, לא קשור להלכות שמיטה. אל תקטוף מקרקע שגוי אומר שהיא שלו, כי היא לא שלו. היא לא שלו והוא גזל אותה, וכשאתה כותף, אתה למעשה גזלן בעצמך. עכשיו נעשה העתקה, זה הדין שקשור להלכות סוכה. נעבור להלכות שמיטה, אומר הרב, רוב האדמות שיש היום לנוכרים, ביהודה ושומרון ובעזה הם לא שלהם בכלל. הם גזלו אותם. גם בעזה. עזה היה יישוב יהודי גדול. יש שם בכסף גדול, והכפתור הפרח גדל שם. איפה כל היהודים שחיו שם? מה, הם מכרו את האדמות שלהם? גירשו אותם. גירשו אותם. האדמות הן שייכות להם. הן לא שייכות לנוכרים. הם פשוט גזלו אותם. אומר, אם גוי גזל אדמה, והוא מוכר לך את התבואה, יש על הירקות שגדלות שמה קדושה צבאית. אבל גם שיש מחלוקת בין, בין המבית לבית יוסף, האם יש קניין לגוי להפקיע קדושת הארץ? אם גוי קנה ממש, הלכה שכן, הוא יכול לקנות. אם הוא, זאת אומרת, אסור לו, אבל אם הוא קנה, זה עובד, זה תופס. תופס והקדושה פגה. אבל אם הוא גזל, הקדושה לא פגה. אם הגמרא אומרת שרוב, הגמרא אומרת, לא היום, זה לא החידוש של ימינו, תשע"א. זה כבר נאמר לפני 2000 שנה. רוב הקרקעות שבידיהם גזולות. אם ככה, אומרת הגמרא, ודאי בימינו ככה. ודאי בימינו ככה. אשר על כן, אם אתה משתמש ביבול שמביא לך מהאדמות האלה, זה גם אתה מחזק ידי עוברי עבירה,
וגם הפירות האלה שלהם קדושת שביעית. עכשיו כאן אומר הרב, יבול נוכרי שמגוע מהמקומות האלה, היבול הכי גרוע. הלכתית הוא הכי גרוע. הוא הכי גרוע. אם אתה קונה את הפירות, את הירקות האלה, אתה חייב לשמור עליהם קדושת שביעית. מכיוון שאין שום הפקעה של קדושת האדמה בגזלה שהגוי גזל. אם כן, הזכרנו את שש דרגות שיש בקניית ירקות. אדם שהולך לקניות ירקות, צריך לשאול את המוכר, מה אתה מוכר לי? מה אתה מוכר לי? איזה ירקות אתה מוכר לי? אלא מאי, מה שאמרתי, לפעמים המוכר לא יודע. הוא לא יודע, תבדקו איזה הכשר יש לו. אומר הרב, תשתדלו, היום, אם יש מקום שיש, שחנות של אוצר הארץ, זה הכי טוב. שהם משתדלים להביא לפי הסדר הזה שהרב עליו שלום כתב. זה כשאתה קונה, כשאתה מתארח, מה אתה עושה? אתה הולך להתארח אצל ההורים, אצל הדודים, אצל החברים, אצל הבני דודים, אצל מישהו. הולך לחתונה, הולך לבר מצווה, הולך לאיזו ארוחה. יש כשרות. זה בטח מסתמך על אחד מהשישה האלה שאמרנו. אתה לא יודע איזה. אתה אומר, אני מעדיף חממות. אבל הוא, המערך שלי, הוא סומך על יבול נוכרי. מה אני אעשה? יקנה או לא יקנה? לא יקנה. יתארח או לא יתארח? יש כלל שאומר, שכשאדם מתארח אצל חברו, אם הוא לא יאכל לחם, כך כתוב, אם הוא לא יאכל לחם, כן? עלול להיות מזה איבה. מה, אתה לא אוכל אצלי, לא קשר מספיק אצלי, אתה לא סומך עליי. הוא הזמין אותך, לחתונה של הבן שלו, במקום השמחה יצא מיריבה. כתוב בהלכה, מותר לאכול לחם שיש בו איסור קל של דמי בשבת של פרוטוגמה, זאת אומרת, באספה של סעודת מצווה. אומר רבי יוסף בשם שו"ת מהר"ל, שמשום איבה התירו לשתות, לאכול אפילו פת אקום. פת אקום שזה איסור, כן? משום איבה התירו אפילו פת אקום. מביא את זה הרמ"א, וכותב ביורדי הסימן קי"ב, שלא בכל איסור מותר לך להתארח אצל מישהו ולאכול, אבל כשאתה מתארח אצל מישהו אחר, אתה יכול משום איבה להוריד ברמת הקשרות שאתה רגיל בה בדרך כלל. כדי שלא יהיה מחלוקת. כדי שלא תהיה מחלוקת, אתה לא אומר, אני בא עם כל החומרות שלי. כל החומרות שלך תעשה לבית שלך. אם כל החומרות שלך גורמות מחלוקת, או שאתה לא יכול לתארח אצל אנשים אחרים, איפה האמת והשלום יאהבו? הפסדנו אותו. לכן פוסק הרמ"א ביורדיה, על סמך בית הספר שם שו"ת מהר"ל, בשם הירושלמי, שמותר לאכול לחם של דמי, או מותר פת אקום, או, אבל לא מותר חלב אקום. למה? כי חלב, אתה יכול להגיד, אני לא רוצה לאכול חלב. זה לא בושה. אתה לא אוכל לחם, זה מעליב. לכן אם אתה בא לחתונה ואתה לא אוכל, עלול בעל הבית להיפגע מזה, צריך מאוד להיזהר מזה. הזכרנו את הסדרי קנייה איפה קונים. יש עוד הלכות, בדקות האחרונות שנשארו לנו, אנחנו רוצים להזכיר את ההלכות של איך משתמשים בירקות או בפירות שיש בהם קדושת שביעית. אז קודם כל, הכלל הראשון, דבר שיש בו קדושת שביעית, צריך שמירה. אתן לכם דוגמה מה יכול להיות לכם קדושת שביעית. יש לכם נענה, נגיד, בגינה. ננה, אין בה איסור ספיחים, למה? כי היא רב שנתית. בננה, נדיר שיש לאנשים. ננה, זה מצוי שיש. זה יהיה רק מצד אחד. מצד שני, זה רב שנתי. אז מה עושים? ירק כזה שהוא רב שנתי. מה אתה עושה איתו? אתה, מותר לך להשתמש בו, רק מה? יש בו פשוט קדושת פירות. קדושת פירות שביעית. מה עושים עם דבר כזה? אתה, נניח, לוקח את הננה הזה, בודק אותה מחרקים, עושה אותה בקוסטי, הנה העלים עכשיו כבר משומשים, באמת מותר לזרוק אותם. כי הם כבר לא רואים לשום דבר. אבל, הטוב ביותר אומר הרב, שים אותם בתוך שקית, שים את השקית בתוך שקית השפע, שתי שקיות, קצת יד החובה. ברור? מה הסדר? שוב אני חוזר. כתבת הננה מהגינה שלך? בננה לא תהיה קדושת שביעית, מותר לך לקטוף, יש בה קדושת שביעית.
שמת אותה בתי, כי אתה משתמש כמו שאתה רגיל כל פנה להשתמש. זה שימוש מותר. שמת אותה בתי, אחרי שבדקת המחרקים, גמרת להשתמש, מה תעשה? עוד פעם, אתה לא רגיל. ננה, משתמשים פעם אחת. אחר כך כבר הטעם הוא קלוש, נכון? שים את זה בסקית, את הסקית שים בתוך סקית השפעה, ולא צריך פח שמיטה, לא צריך שום דבר אחר. זאת הדרך הטובה ביותר. כן? אני אומר לכם, סדר דברים מה שהרב כתב, יש פה, כתבתי לי 11 כללים על שימוש בפירות שביעית, מה, איך מותר להשתמש בהם. אז תזכרו את הכלל. דבר שרגיל להשתמש בו חי, משתמשים בו חי. מבושל, משתמשים מבושל. איך אדם יש לו ירקות שביעית, קישויים, רגילים לבשל אותם, הוא לא יכול לאכול אותם כמו שהם חיים. תמיד תשתמש בפירות כמו שאתה רגיל תמיד להשתמש. רגיל לאכול חי, תאכל חי. מבושל, תאכל מבושל. מה שרגיל גם זה וגם זה, נגיד כמו גזר, תאכל גם זה וגם זה, כן? מותר לשחות מה שרגילים לשחות. אתה רגיל לשחות תפוזים, אתה לשחות תפוזים. רגיל לשחות מיץ גזר, תעשה מיץ גזר, מותר לך. לסנן, מותר לך לסנן אותם. אתה לא אומר, אני אוכל את השיריים של הסינון, אין צורך. מה שאתה לא רגיל לאכול, אל תאכל. אבל את השיריים של הסינון, את השיריים האלה, כמו שאמר, שים בתוך שקית, השקית, שים אותך בתוך שקית השפע. כן? מותר לרסק, מי שרגיל לרסק. ילד רגיל לאכול בננה, אתה מרסק אותה בננה? מותר לך לרסק את הבננה. כן? מותר לטחון. שקדים לצורך חוגה, מותר לך. לייבש, אתה רוצה לייבש איזה עגבנייה, אתה רגיל לאכול עגבניות מיובשות, מותר לך. לכבוש מלפונים, מותר לך. לתגן, לצלוט, לבשל, כמו שעושים כל אלפנה, כך תעשה גם בשנת שמיטה. אבל, אל תאבד סתם. כי התורה אמרה, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לאוכלה, אמרת הגמרא, ולא להפסד. אל תפסיד בעצמך, בידיים, את הפירות שיש בהם קדושת שביעית. מותר לתת לתינוק ירקות של קדושת שביעית. למרות שתינוק, אתה נותן לו בננה לאכול, אוכל חצי, זורק חצי. אבל זו דרך אכילתו של תינוק, מה לעשות? מה, התינוקות לא אוכלים בשמיטה? אוכלים. זו דרכם, זה דרך אכילתו. אתה אחר כך תיקח את מה שהוא זרק, שים בשקית, כמו שאמרנו, שקית בתוך שקית אתה זורק. מותר לאפות עם יין של שביעית. למה? כי זה דרכו. אישה ממשלת הופעה עם יין, או ממשלת עם יין, זה מותר. זה דרך השימוש. כך כותב הרב, מותר לעשות קידוש ביין של שביעית. רק תשתדל לגמור את הכוס, אל תשפוך חצי כוס. מותר הבדלה עם יין של שביעית. גם נשפך טיפה, ואחר כך אנשים לוקחים ותושמים באוזניים, בעיניים, בגב, איפה ששמים. זה בסדר. זה השימוש. זה השימוש. אתה רוצה לחבות את הנר ביין? גם אפשר. הכלל הוא, תפתדל לגמור את היין. אל תיקח כוס גדולה, תשתה טיפה, תשפוך את השאר. קח כוס, שתגמור אותה. חייף לך, תערבב איזה מיץ ענבים. אבל תפתדל לא להפסיד את פירות שביעית. מותר לאכול חצי תפוח. למרות שהחצי השני יכול להיזרק. תשתדל שהוא לא יזרק, שים אותו במקרר, תאכל אותו אחר כך. יזרק, יזרק. איך זורקים? אתם כבר זורקים. שקית בתוך שקית. מותר לשטוף צלחות שיש בהן שיריים של ירקות שביעית. למה? כך רגילים. אף על פי שיש שם איזה חתיכת תפוח אדמה וחתיכת גזר ונשטף והולך לכיור, אין בזה בעיה. כן? אתה בא לאכול בננה, יש שם איזה קטע כזה חום שאתה לא יכול לאכול אותו. או אתה בא לאכול תפוח, יש שם איזה חתיכה שאתה לא יכול לאכול אותה, מותר לקלף אותה, וזה בסדר. כן? אז כמו שאמרנו, את מה שאתה חותך, שים בשתי שקיות. אמרנו, שקית אחת רגילה, שקית השנייה היא בדרך כלל שקית אטומה. למה אטומה? כדי שלא יהיה ניכר שאתה זורק פירות, ירקות שביעית או פירות שביעית. עשית מרק, ואכלו חצי או שלושת רבעי,
והשאר התקלקל. אפילו לא התקלקל, כבר אין לו טעם, כבר לא נעים לאכול אותו. אומר הרמב״ם, אינו מטפל לאכול תבשיל שנפסד, התקלקל, או הפת שיפשה, כדרך שאינו אוכל בתרומה ומעשר. ואומר הרב, לא צריך להתקלקל לגמרי, די בכך שכבר הטעם לא אותו טעם, אתה לא מאלצים אותך לאכול דבר שלא ראוי לאכילה. אז מה עושים? תזכרו שתי שקיות, אחת אמרנו, יכולה להיות שקופה, השנייה צריכה להיות הטומאה כדי שלא יראה מבחוץ. כן? הרב היה רגיל לומר, לא צריך בבית פח שמיטה. יש כאלה אומרים, תעשה שתי פחים, פח רגיל ופח שמיטה, אומר הרב לא כדאי. למה לא כדאי? כי זה גורם הרבה צרות. קודם כל יש לזה ריח לא טוב. שניים, יש שם פירות שהרכיבו, שם פירות שלא הרכיבו, אתה גורם הפסד בידיים. ג' זה גורם לך לא להשתמש בירקות הפירות שיש בהם בשנת שביעית. תעשה פח אחד, תזכור את הכלל של שתי שקיות, אחד מהם הטומאה, וזה פותר את כל הבעיות. כן? נסכם ולומר בדקות האחרונות, לדעת הרמב"ן, יש מצווה לאכול פירות שביעית. כך לומדים בדברי הרמב"ן, על המילים והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, יש מצווה לאכול פירות שביעית. הרב קוק כותב בשבת הארץ, שיש מי שאומר אפילו ייטול ידיים לפני שאתה אוכל פירות שביעית, מחמת קדושתם. זה פירות שיש בהם קדושה. הרב עליו ושלום תמיד היה מהדר לאכול פירות הארץ. על פירות חוץ לארץ. אתם מכירים כל הסיפורים על הרב, כמה היה מהדר, על זיתים של תוצרת הארץ, על יין, אפילו על מים תוצרת הארץ היה מהדר. על פירות מיובשים תוצרת הארץ, כי יש בהם קדושה מיוחדת. בשנת שמיטה, יש בפירות קדושה כפולה ומכופלת. כפולה ומכופלת. אז נכון שזה מאלץ אותנו לשמור עליהם יותר בזהירות, אבל תחשבו שכל תפוח שאתם אוכלים, שיש בקדושת שביעית, או כל בצל שאתם אוכלים, או כל גזר שאתם אוכלים, הוא לא סתם. יש בו ערך כפול ומכופל. אתה אוכל פירות או ירקות עם קדושה מיוחדת. לכן לא זורקים אותם סתם. לכן משתדלים שלא יהיה להפסד, שלא יהיה לסחורה, שלא יהיה למלוגמה, שלא יהיה לרפואה. למה אתה משתדל? מכיוון שזה פירות או ירקות שיש להם קדושה מיוחדת. ממש קדושה מיוחדת. לכן, לדעת הרמב"ן, כך לומדים אותו, יש מצוות עשה, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. הוא מונה את זה בהשגות לספר המצוות של הרמב״ם. יש חולקים עליו, אבל זאת דעה שכדאי להתחשב בה. אנחנו מזכירים אותה כדי לדעת את הערך הגדול של פירות שמיטה. אנחנו למדנו היום איך קונים ואיך משתמשים בירקות שמיטה. בעזר השם, בשבוע הבא נדבר על פרחים, על הציצים, על גינה, איך אדם מטפל בגינה שלו, בין אם זה גינה בחוץ, בין אם זה גינה בחצר, בין אם זה הציצים בתוך הבית, בין אם הוא זקות פרחים לאשתו לשבת, כל ההלכות שקשורות לזה בעזר השם בשבוע הבא. אנחנו את השיעור הזה היום מקדישים לרפואתו של הנין והנכד של הרב יהודה פתאי עליו השלום, גם נקרא על שמו, רבי יהודה חי בן שמחה, קוראים לרב יהודה עבדיה, הוא היה רם בישיבת הכותל, וצריך הרבה רחמים ורפואה שלמה, יהי רצון שקדוש ברוך הוא ישלח לרפואה שלמה ונשמה יחד עם כל חולי עמו ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא